אז ברוכים הבאים כולם ליום העיון המסורתי שלנו לציון השנה, זה 82 שנה לליל הבדולח. עכשיו תמיד כשאני אומרת ליל הבדולח זה עושה לי לא טוב, כי יהודים יוצאי גרמניה תמיד מזכירים לי, זה היה הביטוי של הנאצים, אנחנו אומרים פוגרום, אלה היו פרעות נגד היהודים שהתרחשו בכל רחבי הרייך השלישי בלילה שבין התשעה לעשרה בנובמבר 1938. באותו לילה הרסו אלפי בתי כנסת, בתי תפילה, שטיבלך, מוסדות קהילה, מה שלא יהיה, 7,000 חנויות יהודיות, הזכוכית שלהם נשברה, למחרת בבוקר, 20,000 גברים ובחורים מגילאים 16 עד 60 נלקחו למחנות הריכוז ברחבי גרמניה ואוסטריה. זה היה אולי הסוף של ההתחלה, יש כאלה שקוראים לזה ההתחלה של הסוף, אבל זה תמיד מזכיר לי סיפור, והסיפור הזה קשור במיוחד ליום העיון שלנו היום. הסיפור הוא סיפור שקשור באחדות. כשאני הייתי מאוד מאוד צעירה, ואני עבדתי אז בגלגול הראשון של המכון לחקר השואה, נקרא מכון לחקר תפוצות הגולה, ושבאותו מכון, אני רק מבקשת מכולם להשתיק את עצמכם ברמקול, בסדר? אני לא אצטרך להשתיק אתכם. באותו מכון עבד יהודי שהיה ילד בן 17 בגרמניה בזמן ליל הבדולח. והוא סיפר את הסיפור הבא. הוא גר בפרנקפורט, והוא גר על הכיכר הגדולה ששם, בצד ימין של הכיכר הענקית, היה בית כנסת של האורתודוקסים, ובצד שמאל של האורתודוקסים הפורשים. כלומר, היו שניים, שתי קהילות שכל הזמן היו בתחרות. הוא אמר, אני הסתכלתי מהחלון וראיתי שזו עולה באש וזו עולה באש, ולא היה מעניין אף אחד אם הם בתי הכנסת הפורשים או הלא פורשים או הקהילתיים או הלא קהילתיים, כולם ביחד עלו באש. הנאצים לא עשו שום הפרדה, מי היה כזה ומי היה כזה, גם הליברלים עלו באש, כולנו ביחד, כל יהודי פרנקפורט. ואיך הדבר הזה קשור למה שאנחנו מדברים עליו היום? אנחנו למעשה עושים יום עיון לציון הוצאת הספר הראשון של הפורום הראשון של המכון לחקר השואה. פורום נשים מספרות שואה. אנחנו זכינו בדיוק לפני הקורונה, סוף פברואר, תחילת מרץ, להוציא את הספר של הפורום שנקרא Her Story, My Story, Writing About Women and the Holocaust. הסיפור שלה, הסיפור שלי, סימן שאלה. הכתיבה על נשים בשואה. והספר הזה הוא ספר של אחדות. הוא ספר שמראה סיפורן של קרוב ל-30 נשים חוקרות מדיסציפלינות שונות, מארצות שונות, מתחומים שונים, שכולם עברו איזשהו מסע כדי לכתוב על הנושא הזה של נשים ושואה ונשים בשואה. ועל זה אנחנו נדבר היום בערב. אני רוצה לבקש, זה יום עיון משותף, למעשה של שני מכונים, של המכון לחקר השואה ושל המכון לחקר האישה, על שם פניה גוטספלד הלר, ומי שעומדת בראש המכון, חברתי, פרופסור יעל שמש. אני מבקשת מפרופסור יעל שמש לומר דברי ברכה. תודה רבה, ג'ודי. זה באמת שמחה והתרגשות ככה לחגוג איתכם את הערב הזה, למרות ההקשר המזעזע שג'ודי הזכירה, ליל הבדולח, אבל אנחנו חוגגים באמת את פרי האילולים של שיתוף הפעולה המוצלח. שיתוף פעולה מוצלח נוסף של מרכז פינקלר לחקר השואה והמרכז לחקר האישה ביהדות, על שם פניה גוטספלד הלר. באמת הספר שג'ודי כבר הזכירה את שמו, Her Story, My Story, Writing About Women and the Holocaust, וכמובן משמעותי בעיניי שהספר הוקדש לזכרה של מייסדת המרכז לחקר האישה ביהדות, פניה גוטספלד הלר, שג'ודי הכירה אותה היטב, והצליחה להעביר אליי ככה את מלוא הערכה ואהבה לאישיותה של פניה, זכרה לברכה. שיתוף הפעולה בין המכון לחקר השואה ובין המרכז לחקר האישה ביהדות הוא טבעי מאוד בעיניי, לא רק בגלל שפרופסור ג'ודי תידור ברמל שוורץ, או הרשו לי לכנות אותה פשוט ג'ודי, כמו שכולנו מכנים אותה, שעומדת כעת בראש המכון לחקר השואה, היא קדמה לי בראשות המרכז לחקר האישה ביהדות, היא חנכה אותי
ואני רואה בה מנטורית וחברה יקרה, אלא גם ובעיקר משום שמייסדת המרכז, פניה גוטספלדלר, הייתה ניצולת שואה. והנושא של חקר השואה בכלל וחקר האישה בשואה בפרט, היה מאוד קרוב לליבה. היא העידה על עצמה, ציטוט מדבריה, השואה הותירה רושם בל יימחה על חיי, והשפיע על כל היבט של חיי כאישה, כיהודייה וכאם. סוף ציטוט. ובאמת פניה הקדישה את חייה לחינוך נגד שנאה, חוסר סובלנות ואי קבלת האחר. אני מבקשת לציין כמה פרטים על פניה, לאלה שאולי פחות מכירים אותה ואת פועלה. הדברים שאני אומר לקוחים גם מאתר האינטרנט של המרכז לחקר האישה ביהדות על שם פניה, וגם מדברי ההקדמה של הבת שלה, דוקטור ג'קי הלר, לספר שאנחנו חוגגים את צאתו. פניה נולדה ב-1924 למשפחה יהודית מסורתית בכפר קטן באוקראינה. כנערה במלחמת העולם השנייה היא הסתתרה עם משפחתה באסם של שכן עיקר. המקום הצער היה יכול להכיל רק שני אנשים, אבל הם היו ארבעה, כך שהם נאלצו להיות כפופים, שפופים במשך כשנתיים וחצי, ללא די אוויר, ללא אור, סובלים חרפת רעב וללא הגנה מספקת מהקור. על מה שקרה לה בתקופת השואה כתבה פניה את הספר האוטוביוגרפי שלה, ספר מרתק, מומלץ מאוד, שיצא ב-1993 ואחר כך יצא שנית, תחת כותרת אחרת ב-2005, Love in a World of Sorrow, A Teenager Girl's Holocaust Memories. וזמן קצר לפני מותה היא כתבה גרסה לילדים של הספר בשם Hidden, A True Story of the Holocaust. פניה התחתנה עם יוסף אלר, שהיה גם הוא ניצול שואה. במשך כמה שנים הם נדדו באירופה מחוסרי בית, חסרי כל, לבסוף הם היגרו לארצות הברית וקבעו בארצות הברית את ביתם. יעל שמש. בארצות הברית, אני מבקשת אם אפשר באמת להשתיק את המיקרופונים, כי אני שומעת קולות ברקע. בארצות הברית המזל העיר להם פנים, המזל כמובן ביחד עם עבודה קשה וכישורים אישיים, ופניה עבדה בחברת הנדלן של יוסף שעשתה חיל. לאחר פטירתו של יוסף בשנת 1986, פניה פנתה לאפיקים פילנטרופיים. היא כיהנה כחברה במועצות של מוסדות רבים, ארגוני תרבות, ארגוני צדקה, רבים מתמקדים בישראל, בחינוך יהודי ובהעצמת נשים, נושא שהיה מאוד חשוב לה. במסגרת המעורבות שלה במוזיאון המורשת היהודית, העניקה פניה חסות לכנס השנתי של מחנכים, העוסק בנושאים כמו רצח עם, נשים בשואה וצדק לאחר השואה. בשנת 1998 היא יסדה את המרכז לחקר האישה ביהדות באוניברסיטת בר אילן, שבשנים האחרונות יש לי הזכות לעמוד בראשו. ובזכות הנדיבות של פניה, למרכז יש את האמצעים לעודד מחקרים בתחומים מגוונים הקשורים לאישה ביהדות. כמובן, גם לאישה בשואה, אך ממש לא רק. כך למשל, עוד החודש אנחנו פותחים במסגרת הרצאות שתימשך לאורך השנה כולה על נשים בעשייה הביטחונית בתולדות ישראל. ודוקטור איציק פס, הוא הרכז האקדמי של המרכז לחקר האישה ביהדות, משקיע הרבה מאוד מזמנו לקדם את הכנס הזה, לארגן את הכנס הזה. אתן בוודאי מכירות את איציק מהעבודה שלו במכון לחקר השואה, אז כך שגם ג'ודי נהנית מכישוריו וגם אני. שני, גם המרכז שלי וגם המכון של ג'ודי מודים לו. בזכות הכישורים שלה ואהבת הידע, פניה סיימה שני תארים בפסיכולוגיה. בנוסף היא קיבלה שני תארי דוקטור לשם כבוד מהישיבה יוניברסיטי ומאוניברסיטת בר אילן. היא הפכה למרצה מבוקשת על הקוראת אותה בתקופת השואה, ותמיד היא נשאה בדברים שלה מסר של תקווה בעבור השומעים, לעולם לא לוותר. פניה השאירה אחריה מורשת של נדיבות,
וגם מורשת של אהבה, סובלנות, תקווה והתחדשות, כפי שכתבה ביתה דוקטור ג'קי הלר, שבתור פסיכיאטרית, ג'קי מקדישה את חייה לשחרר אנשים מטראומה, ולמנוע עד כמה שאפשר מהקורבנות להפוך למקרבנים. כל כך חשוב. ניכר גם מדברי ההקדמה של ג'קי לספר שהיו לה יחסים קרובים עם אמא שלה, ולכן שמחתי לקרוא שהיא משוכנעת שפניה הייתה שמחה בספר שאנחנו חוגגים את צאתו הערב. את תודתי העמוקה באמת לאורחות הספר, פרופסור ג'ודי תידור ברמל שוורץ ופרופסור דליה אופר, על שיתוף הפעולה המוצלח ביניהן שהניב את הביוגרפיה המחקרית, האוטוביוגרפיה המחקרית הייחודית הזאת, שבה לקחו חלק 28 חוקרות. ותודתי כתמיד למרכז המוכשר של המרכז לחקר האישה ביהדות, דוקטור איציק פס, על התרומה המשמעותית שלו לפרויקט. בעיניי זהו מסמך מרתק. קראתי חלקים ממנו, עדיין לא את כולו, אבל קראתי חלקים נכבדים ממנו, ובאמת זה מסמך מרתק. לא דומה הניסיון האישי של ג'ודי, שהזהירו אותה שוב ושוב, שבע אזהרות בשבוע אחד, כמו שהיא מתארת בהומור, מפני עיסוק בנושא של נשים, וייברס, לניסיון האישי של דוקטור שרון גבע, למשל, שהיא חוקרת מהדור הצעיר, חוקרת צעירה מבטיחה, שלפחות עבור הסטודנטים שלה זה ברור ומובן מאליו שחקר הנשים בשואה הוא נושא לגיטימי. מרתק בעיניי לראות את ההתפתחות שעבר התחום דרך החוויות האישיות של הכותבות. מרתק לראות גם כיצד כל אחת מהן פועלת להנחחת הנושא של נשים בשואה, באקדמיה, בשיח הציבורי, באמצעות הרצאות ומחקר, ושרון גם באמצעות משימה שנתנה לסטודנטים שלה, לכתוב ערכים בוויקיפדיה העוסקים בנשים, כולל נשים בשואה. איזו דרך נהדרת להנחיח את הנושא. אני באה מתחום דעת אחר, מתחום חקר המקרא, אף שבזכות שיתוף הפעולה הפורה עם המכון לחקר השואה ועם העומדת בראשו ג'ודי, אני מרגישה כבר חצי בת בית גם בתחום חקר האישה בשואה, ואני גם מכירה כבר חלק מהנוכחות היום כאן. על כל פנים נראה שסדנה דארה אחד, אני יכולה להעיד על עצמי שכאשר הייתי דוקטור צעירה חוקרת בתחילת דרכי והתחלתי להתעניין ולפרסם בתחום של נשים במקרא, אמר לי קולגה שרצה בטובתי ובהצלחתי, ואני משוכנעת בכך, באמת הוא אמר את זה מכוונה טובה, שאולי כדאי שאני לא אתעסק יותר בנשים במקרא, כי יש חשש שלא ייקחו אותי ברצינות. כך שיכולתי להבין ולהזדהות עם הדרך שעברה ג'ודי, למרות שג'ודי עברה אותה ביתר עוצמה. ולסיום באמת, תודה רבה לג'ודי. אני מחזירה את רשות הדיבור לג'ודי, האישה עם הבערה הפנימית שבכל פעולה שהיא עושה כראש המכון לחקר השואה, רואים עד כמה היא האישה הנכונה במקום הנכון, החוקרת הנכונה במכון הנכון. תודה ג'ודי, ובבקשה רשות הדיבור אלייך. תודה רבה לך יעל, תודה רבה על כל המחמאות שבהחלט לא מגיעות לי. אבל אם אנחנו בתאים של תודות, אז אני רוצה באמת להתחיל בתודות. אז דבר ראשון, על הצדדים האקדמיים מקף טכניים, יום העיון הזה לא היה מתקיים, הוא ודאי לא היה מוקלט, ולא היה מועלה אחר כך ליוטיוב, אלמלא שני אנשים נפלאים, שיש לי את הזכות לעבוד יחד איתם במכון לחקר השואה. אחד זה מרכז המכון, הוא מרכז פורום עמיתי שפיגל, דוקטור איציק פס, והשנייה, היא אחראית על כל תחום המדיה שלנו היום, גברת אליזה אדלמן, שהיא גם איתנו, ושהיא אחראית אחר כך, כשאנחנו נראה את כל זה ביוטיוב, זה רק בגלל אליזה. אז תודה רבה לשניכם על כל מה שאתם עושים. אני רוצה להודות כבר עכשיו, לא רק לכם, שאתם באתם לשמוע אותנו, אני רוצה להודות למרצות, במיוחד לפרופסור דליה אופר, שערכה יחד איתי את הספר, אבל למעשה לכל המרצות שידברו היום בערב, שישתפו בספר הזה, כי הספר הזה הוא לא רק ספר, הוא מסע. ואנחנו נדבר היום על המסע, מה שכל אחת מאיתנו עברה כדי להגיע לאן שהגענו. מישהו פעם אמר לי, כששמע על הספר, מה? אתם לא כותבים היסטוריה? אתם כותבים על היסטוריונים? אז אני תמיד הייתי מספר את הסיפור
שכשבאתי הביתה פעם וקראתי איזה ספר והתפעלתי, ואבא שלי שאל מי כתב, ולא ידעתי להגיד לו. אז הוא אמר, זה הדבר הכי חשוב, מי הבן אדם שכתב את הספר? מה הם עברו? מה הרקע שלהם? מי הם? לפני שתקראי את החומר, תדעי מי זה. אז זה ספר על מי אנחנו ואיך הגענו לעשות מה שאנחנו עושים. אבל כאמור, אתם לא באתם לשמוע אותי, ולכן אנחנו נתחיל ישר עם הדוברת הראשונה. אנחנו הולכים לשמוע 4 הרצאות קצרות ואחר כך דברי סיכום. כל אחת מהמשתתפות כתבה פרק בתוך הספר, ואני שמחה לבקש מהדוברת הראשונה, דוקטור בתיה ברוטין, שהיא חברת פורום עמיתי שפיגר שלנו במכון לחקר השואה בבר אילן, לשאת את דברה. בתיה, בבקשה. כן, אני צריכה למצוא את אני לא רואה את זה, דקה. את הקובץ, דברי בינתיים. לא, זה קצת, זה הולך ביחד. מישהו סגר לי את השאר סקרין. שנייה, לא, את כתובה לי כקובוסט, בוודאות. טוב, אז ממש סליחה, דקה. אין שום בעיה. אז אני אספר לכם בינתיים על הספר, בתיה, ברגע שאת מוצאת את הקובץ, תשתיקי אותי. אז זה ספר שהיה מרוץ נגד הזמן, כי באמת בשבועות האחרונים עד שהספר יצא, כבר היו דיווחים על הקורונה, וידענו שהסיפור הזה עומד לסגור את החיים של כולנו, ואני הייתי כל יום במסע ומתן בעצם עם מצד אחד שוויץ, ששם הם הוציאו את הספר פיזית, ומצד שני בהודו, ששם עשו את כל העבודה הטכנית, שתדעו שהיום את הספרים עושים את העבודה הטכנית בצד אחד של העולם, מוציאים אותם בצד אחר, והייתי מקבלת דיווחים כמעט פעם בשעה, כאילו איך הנגיפה הזו, איך המגיפה מתקרבת אלינו לאט לאט מהמזרח, ואני כל הזמן היו לי אסוציאציות של בריחה, אז כמו שברחו להבדיל מהנאצים, אלית את ההרגשה. אלית, אז אנחנו שומעים עכשיו את דוקטור בתיה. תודה רבה. תודה רבה וסליחה. ערב טוב לכולם, לכולן ולכולם. 3 חפצים נמצאים במגירת שולחן העבודה שלי. הראשון הוא צלב הברזל של סבי, פרידריך פריץ, אביה של אמי, לאות גבורה על לחימה בצבא הגרמני במלחמת העולם הראשונה. השני, המגן דוד הצהוב עם המילה יהודה במרכזו, שאימי ענדה, כאן אנחנו רואים אותה, כנערה צעירה פליטה מגרמניה בבית ספר יהודי לבנות באמסטרדם. והחפץ השלישי הוא דרכון פולני ישן, בלוי, משנת 1936, שהוא משותף לאבי ולהוריו שעלו יחד לארץ ישראל. החפצים הללו ליוו אותי מאז ילדותי והשפיעו עליי, תחילה כמובן באופן לא מודע, אבל אחר כך במודעות רבה. גדלתי בבית שהשואה הייתה חלק בלתי נפרד מחיי היומיום מצד אחד, דרך השיחות של המבוגרים, השיחות של הוריי, של קרובי המשפחה ושל החברים שלהם, שכולם היו שם. לפעמים היה זה בגלוי ולעיתים בחשאי. מצד האחר, אמי הייתה נוהגת לאסוף אותנו הילדים, את אחותי הבכורה, אותי ואת אחי הצעיר, בהזדמנויות רבות, ונהגה לספר לנו אודות ילדותה בגרמניה לפני עליית הנאצים לשלטון, על הנסיעה לבית היתומים בהולנד, והחוויות שהיו לה שם, על קורותיה באמסטרדם, לאחר שהיא ואחיה התאחדו עם אמא. שם, כנערה צעירה, הייתה צריכה להתמודד עם פליטות ופחד מתמיד להיתפס על ידי הנאצים בעקבות הלשנות של מקומיים, ובמחבור לבדה בחרטום של ספינה של ידיד משפחה הולנדי במשך שנה שלמה. מצד אבי הסיפור היה שונה, הוא הגיע לארץ ישראל עם הוריו ב-1936, בגיל 14, כשסבי וסבתי הציונים, חשו שאירופה, לרבות פולין, כבר אינה מקום בטוח ליהודים, אבל שני אחיו של אבי ומשפחותיהם נרצחו בשואה, וכך גם כל המשפחה המורחבת שלו. הדרבן שחיבר אותי לנושא השואה בכלל, ולנשים ושואה בפרט, הוא דווקא מגן דוד הצהוב של אמי,
אשר מסמל עבורי את הניסיון והחוויות של נשים במהלך השואה. הגורם המזרז לבחירה שלי להפוך את נושא השואה לעיסוק המרכזי שלי, הן בהוראה והן במחקר, היה סמינר ישראלי-גרמני בשנת 1993, שהתקיים בפולין, בו לקחו חלק 18 מרצים נבחרים מהמכללה האקדמית בית ברל, ו-18 מרצים מהעיר ויסבאדן והסביבה במדינת אסן בגרמניה. כל אחד מאיתנו נדרש להעביר איזושהי הרצאה, סדנה בנושא השואה. אני כחוקרת אמנות, בחרתי לקיים סדנה בנושא אומנות השואה. כמובן שהייתי צריכה להתכונן, כי לא ידעתי מאומה על נושא אומנות השואה, והסמינר בכללותו היה עבורי מרגש, מעשיר, ומעל הכל ממש מטלטל, והייתה לו השפעה מכרעת על המשך העיסוק שלי בנושא השואה. בעצם, אז הבנתי שזה הנושא שאני מעוניינת להתמקד בו בהוראה ובמחקר על מנת להשפיע על מחנכי העתיד. הכל החל כשפרופסור עופר שיף הצטרף לסגל המכללה, ותפקידו היה להקים מרכז להוראת השואה, ובשל הניסיון רב השנים שלי בהוראת סטודנטים להוראה, נבחרתי להיות המרכזת הפדגוגית של המרכז. יחד הקמנו את המרכז בשנים 1993-1994, ובשנת 2000, כאשר פרופסור שיף עזב, מוניתי לראש התוכנית להוראת השואה, והכנסתי שני שינויים משמעותיים לתוכנית שסייעו מאוד להצלחתה. האחד, לימוד נושא השואה בגישה אינטרדיסציפלינרית, המבוססת על ההיסטוריה של השואה, אבל כוללת גם אומנות, ספרות, מוזיקה, קולנוע, תרבות פופולרית וכו'. והשינוי השני, התאמת סילבוס לתחום ההכשרה של הסטודנטים, כלומר, תוכנית מיוחדת לסטודנטים לגיל הרך, חטיבת ביניים, חטיבה עליונה, חינוך מיוחד וכו'. על מנת שלימוד הוראת השואה יהיה אפקטיבי. עבודתי בנושא השואה במכללה התמקדה בהנחלת הנושא והוראתה, בארגון מסעות לפולין לסטודנטים, בקיום פרויקטים בינלאומיים, בכתיבה והפקה של תוכניות לימודים להוראת נושא השואה. כאן אנחנו רואים את הערכה שעוסקת במפת ארץ ישראל וייצוג השואה בה, וסדרה של שלוש ערכות שכולן עוסקות בעצם באומנות, וכל אחת מספרת נושא אחר ללימוד השואה. תשומת לב מיוחדת ניתנה לארגון כנסים ארציים ובינלאומיים, כאשר גולת הכותרת הייתה שישה כנסים בינלאומיים בנושא נשים ושואה. הכנס הראשון התקיים בשנת 2002 ביוזמתה של פרופסור אסתר הרצוג, שבעצם הגתה את רעיון הכנסים הללו, ונמצאת איתנו כאן הערב, היא תדבר כאן בהמשך. ובהמשך הובלתי את שאר הכנסים, וכל אלה התקיימו בשיתוף הדוק מאוד עם אסתר, ועם השותפים שלנו, בית לוחמי הגטאות ובית תרזין. הכנס התקיים במשך שלושה ימים רצופים, כאשר בכל יום אורגנו על ידי אחד מהגורמים השותפים, הרצאות, סדנאות ואירועים, המשתלבים עם האופי והפעילות הייחודיים של המקום, האזור ואנשיו, כך התאפשר מבט על הנושא מזוויות מגוונות. עסקנו גם בארגון תערוכות חינוכיות בנושא השואה, נושאים ממש מגוונים ורבים, וארגנו ביחד עם המחלקה לאירועים את אירוע יום הזיכרון לשואה ולגבורה לסטודנטים ולסגל.
במקביל לכל הפעילות החינוכית והאקדמית שלי במכללה, עשיתי שינוי דרסטי בלימודים האקדמיים שלי. והתחלתי להתמקד באמנות השואה והנצחת השואה באנדרטות בארץ ובעולם. לימודים אלו הניבו קודם כל שני ספרים ראשונים, האחד לחיות עם הזיכרון, אנדרטות לזכר השואה בישראל המבוסס על עבודת ה-MA שלי, והשני הירושה, השואה ביצירותיהם של אמנים ישראלים בני הדור השני, שזה איזשהו עיבוד לעבודת הדוקטור שלי. והספר הולוקוסט אייקונס אין ארט הוא פורי מחקר של שנים רבות אודות הביטויים האמנותיים של שני סמלי השואה, אנה פרנק והילד מוורשה, שיצא אגב באפריל השנה. בנוסף, עצרתי תערוכות בנושא, לדוגמה תערוכה של ישראל בירנבאום, ניצול שואה, זה התקיים באוניברסיטת מונטקלר בארצות הברית, שתי תערוכות בנושא הדור השני לשואה, האחת בהונגריה והשנייה בישראל, ושתי תערוכות שעוסקות בדמותה של אנה פרנק באומנות, האחת בהונגריה והשנייה בישראל. נושא השואה, בעיקר הביטויים האומנותיים הקשורים בה, הפך לתחום המחקרי שאני מתמקדת בו שנים רבות. אולם אחד הנושאים המרכזיים שהתעמקתי בו לאורך זמן, הוא חקר קורותיהם של נשים בשואה, בביטויים האומנותיים של תקופת השואה של הנושא ולאחריה. המחקר הזה הוביל אותי לשיתוף פעולה מיוחד עם דוקטור רושל סיידל, המייסדת והיושב ראש של Remember the Women Institute, ויחד עצרנו בעצם תערוכה שנקראה Violated Women in Holocaust and Genocide, והיא הוצגה בניו יורק. זמן קצר לפני ש פתחנו את התערוכה, לפני שבעצם נסעתי לניו יורק כדי להקים אותה, אם היא ביקשה לדבר איתי. זה קצת היה מוזר, היא כבר הייתה אישה בשנות ה-80 המאוחרות שלה, והיא אמרה שיש סיפור אחד שהיא לעולם לא סיפרה לאף אחד מאיתנו, והיא רוצה לספר אותו רק לי, כי כנראה האחרים לא כל כך התעניינו בו. ואז היא גוללה בפניי סיפורים קשים מאוד של התעללות מינית שהיא עברה בזמן שהיא הייתה במחבור באותו חרטום הספינה על ידי בנם של המצילים שלה. והיא לא העזה לספר את זה עד אותו יום. וכמובן, הקדשתי לכבודה ולכבוד כל אותן נשים שעברו את ההתעללות מינית בתקופת השואה. בתערוכה הצגנו יצירות אמנות מתקופת השואה ואחריה של אמנים יהודים ולא יהודים, המתארים רמות שונות של התעללות בנשים בתקופת השואה. מספר מועט, מספר מועט של יצירות עסקו גם ברצחי עם אחרים כמייצגות את המשך סבלן של נשים גם לאחר השואה הנוראה מכל. באתי עוד שתי דקות, רק בואי נשמור על זמנים. אני מסיימת. בשנת 2018 קיבלתי פרס יד ושם למפעל חיים, שבעצם חתם את פעילותי במכללה האקדמית בית ברל. ולסיום אני אומר שבימים אלו אני עוסקת בשני מחקרים. האחד, אני ממשיכה את עבודה על העדות המצוירת במשפט אייכמן, שמתגבש ממש לספר. המחקר עוסק ב-18 ציורים של 4 ציירים שהוצגו במשפט, וגם אלבום אחד של זופיה רוזנשטראוך, הלא היא נומי יודקביץ' מלוחמי הגטאות.
שכלל 20 ציורים, כל אלה הוצגו בשלוש עדויות בלבד, והיו חלק בלתי נפרד מבניית הסיפור הכולל של השואה במשפט. והמחקר השני יהיה בספר בשם Etched in Body and Soul, העוסק במספר על היד ביצירות האומנות מתקופת השואה ולאחריה. תודה רבה. איציק, לא צריך להעיר לי, אני יקית. טוב, תודה רבה לך, בתיה. אני רק מבקשת שתורידי את השיתוף מסך, כדי שאנחנו נוכל להתקדם. זהו? כבר... עשיתי? לא עשית, אנחנו עדיין רואים את התודה רבה שלך. נכון שזה יפה, אבל... זהו. יופי, בסדר. תודה רבה לך, בתיה, ואנחנו עוברים במעבר חד לדוברת הבאה שלנו, דוקטור שרון גבע. מסמינר הקיבוצים באוניברסיטת תל אביב. שרון בעצם מייצגת את הדור הצעיר, בין חוקרות גם נשים בשואה, גם נשים במדינת ישראל. שרון, הבמה שלך. תודה רבה, ג'ודי, ותודה לך, יעל, על כל המילים החמות קודם. שמחתי. בעשר דקות שיש לי, אני רוצה קצת לחשוב איתכם קצת על מה אפשר ללמוד מהסיפור של ההמשך. זה קצת מתקשר, יעל, למה שהזכרת בהתחלה, לשאלת המאבקים, זאת אומרת, האם הגענו אל המנוחה והנחלה? אז אני כבר אעשה ספוילר, לא, אבל אני חושבת שהתקדמנו בכל אופן. ג'ודי שאלה, וגם דליה, בשאלות המנחות לספר, מה הביא אותנו, אותי, לעסוק בנושא של נשים בשואה, ואני תמיד מצטערת על זה שאין לי תשובה מוחצת, כי תמיד צריך איזשהו סיפור כזה קצר וקולע, משהו מרגש, משהו שאפשר כאילו להתחיל איתו הרצאה, והקהל לא ישכח אותו, איזה מכתב שמצאתי באיזה ארכיון, איזה פתק בבוידם של סבתא, אם איזה סיפור מטלטל, או לפחות משהו כזה, אתם יודעות שקצת... מנצנץ בעין, אז זהו, שלא. זאת אומרת, אף פעם לא היה לי כזה. אני חושבת שהסיפור של חקר נשים בשואה הוא דווקא העבודה הסיזיפית הזאת, הארוכה הזאת, החיפוש הזה של משהו שאף פעם לא מקוטלג כמו שאנחנו מחפשות אותו, והוא אף פעם כמובן לא משעמם. אז מה שאני קצת רוצה לעשות זה קצת לספר לכם, וגם לשאול איך אפשר למקם את הפחות הסיפור שלי, נניח, או כמו שהוא מייצג משהו בהקשר יותר רחב. אני כן יכולה להגיד שבמבט לאחור, אחד הרגעים המכוננים שלי היו עם אהובה, האחות של ציוויה לובטקין, שתשעה בנובמבר הוא גם יום השנה להולדתה, ג'ודי, אז אולי זה גם מתאים אל התאריך, זה התשעה בנובמבר 1914, שבשבילי, לפחות ברגע הראשון, זה היה כמעט כמו לדבר עם ציוויה, ולו בגלל הדמיון הוויזואלי, כמובן שאחרי שתי דקות זה פג. אמרתם צעירה שזה כבר נעים לי מאוד, אבל אני אגיד שכמו הרבה מאוד ישראלים וישראליות שגדלו פה בשנות ה-80, הנושא של השואה הקיף אותי כל הזמן. למדתי על זה בשיעור ההיסטוריה, השתי טקסי זיכרון, נסענו ליד ושם. הנושאים של השואה ומלחמת העולם השנייה היו בבחינות הבגרות, וסבא שלי עלה לארץ מלודג' בראשית 1939, ומשפחתו מלבד אח אחד נותרה שם. הוא לא דיבר על זה אף פעם, אבל הייתי ילדה ככה שקצת קשה לברר מה בדיוק הוא היה מספר לי. קראתי, היי ברחוב הציפורים של אורי אורלב, קיבלתי במתנה את יומנה של נערה, עם הכריכה הכי נוראית, אגב, הייתה שחורה כזאת, משהו עצוב, לא עם הפנים הנפלאים שלה, וכמובן, בגרות בהיסטוריה, מה יש לדבר. זה גם מה שליווה אותי גם אחר כך, כשלמדתי לתואר שני, לימדתי היסטוריה בתיכון, הנושא של השואה היה חלק מהחומר לבחינות הבגרות, וגם היינו צריכים ללמד על משפט אייכמן, רכזת של ההיסטוריה אמרה שצריך להסביר שעד משפט אייכמן לא דיברו על השואה בישראל, ואחר כך, לפי ההוראות של משרד החינוך, כן דיברו, זה מה שלימדתי, לפחות לפני 20 שנה. והשאלה בעצם שהובילה אותי לנושא של נשים בשואה הייתה מי בעצם נחשבו לגיבורות, שזה נגזר מהתיבה הזאת של שואה וגבורה שלפחות ליוותה אותי בכל מקום שהלכתי, מי זאת הגיבורה? כי גיבורות ידעתי, שרה אהרונסון, חנה סנש, אחרות, זאת אומרת, לאו דווקא בתוך הסיפור של השואה, אבל איפה הן? בתוך הסיפור הזה. פה אני חושבת מתחילה הדיאלוג, או לפחות אז מבחינתי דיאלוג בצד אחד, שקראתי את המחקרים של החוקרות הראשונות שקראו לקחת את הנשים בחשבון, לספור אותן,
במבוא לקובץ המאמרים Women in the Holocaust, דליה אופר ולנור ויצמן הסבירו איך השימוש במגדר יכול לתרום וכולי, התשתית הייתה מונחת, ומאמר שקראתי, שהכותרת שלו בעברית הייתה חגרה בעוז מותניה, ג'ודי זה שלך, את סיימת אותו בשאלות, ומבחינתי זו הייתה התחלה של שיחה, היו שם המון הרמות להנחתה. ומכיוון שהרמה להנחתה העיקרית הייתה לחפש ולמצוא מקורות, האתגר הראשון היה אתגר מתודולוגי. איפה אני אמצא חומר? שום ארכיון של שום עיתון בישראל, למשל, לא קטלג נשים, לא קטלג נשים בשואה בטח, וגם לא תמיד קטלג שואה. לא היו מאגרי מידע כמו ג'יי פרס, מצלמה דיגיטלית הייתה עסק יקר מאוד, זאת אומרת, העניין הסיזיפי באמת לקח הרבה זמן. המשוכה גם הייתה אקדמית. כשהגשתי הצעת מחקר באוניברסיטת תל אביב, אמרו, היא לא תמצא חומר, לא כתבו על זה כמעט שום דבר. והנחה הייתה שאם אני כבר אמצא משהו, הוא לא יחזיק. ובפועל אני קצת מקצרת, קרה בדיוק ההפך. זאת אומרת, המון אייטמים בעיתונות שהובילו אותי להמון אייטמים אחרים, ולפעמים גם הרגשתי שאני ממש טובעת בתוך החומר, זאת אומרת, ממש להפך. זאת אומרת, לא היה שום ספק שנשים כתבו, נשים פרסמו, נשים דיברו. בקיצור, כל מה שלימדתי אז בבית ספר על שנות ה-50, פשוט לא היה נכון. גיליתי את זה במהלך אותו זמן. כל מיני אנשים ששמעו על מה אני כותבת דוקטורט, אמרו לי, בטח את נפגשת עם הרבה ניצולות. עכשיו, באיזשהו לא כבר הפסקתי להסביר את זה, שבמחקר היסטורי אנחנו לא מראיינים, אנחנו לא פוגשות, אנחנו מתרכזות במסמכים, אבל מכיוון שניצולות השואה היו אז רובן, או לפחות מי שיכולתי לדבר איתן, עדיין היו כאן, לא קראתי לזה רעיון אלא שיחה, ואתן יודעות שפשוט הייתי סקרנית, כי זה משהו שמאפשר לנו לפחות הכרונולוגיה. ומה שהיה מאוד מעניין לגלות זה שכל אנשים שדיברתי איתן התייחסו במודע או שלא במודע, באופן ישיר, באופן עקיף, לזהות שלהן כנשים. בתקופת השואה, לוחמות גטו ופרטיזניות דיברו על היתרונות של הגוף של נשים, על המאבק הכפול שהיה צריך להוכיח כדי להחזיק בנשק. הם גם דיברו על איך הן מגדירות, למשל, אומץ לב, להבדיל מגברים. ומה שהיה מעניין זה שהשיחות האלה חיזקו הרבה דברים שכבר קראתי במחקרים לגבי סולידריות של נשים בגטו או במחנה. אני יכולה להגיד שהתרומה שלי אולי בהמשך לזה הייתה עד כמה הסולידריות הזאת הייתה שברירית כשהיא נפגשה עם המציאות הפוליטית בארץ והיא לא יכלה לה, זאת אומרת, אחוות נשים לא יכלה לדבר הזה. חלק מהאנשים שפגשתי אמרו לי, למה דווקא נשים? למה זה מעניין? כשפגשתי פעם ראשונה את רות פונדי, שגם כתבה לקובץ של דליה אופר ולנור ויצמן, Women in the Holocaust, היא אמרה לי, אני בהתחלה לא ראיתי הבדל בין גברים לנשים, מבחינתי זה היה אותו דבר, ואני יכולה לספר לכם שבאחת הפגישות, אחרי שנים שלי איתה, היא כתבה לי הקדשה על הספר האחרון שלה, על יהודי צ'כיה, והיא כתבה, היא חתמה על ההקדשה במילים רות בונדי, שלא עסקה במגדר, אף שהמגדר קבע את חייה. זאת אומרת, היה כאן מעניין אולי לראות את ההדהוד הזה במבט לאחור. גם השאלה של למה נשים עלתה בשיחה מאוד ארוכה שהייתה לי לפני 14 שנה עם חיים גורי, שאמר, אני אף פעם לא חשבתי בקטגוריות האלה, ותוך כדי השיחה הוא פתאום דיבר על הורים שהחביאו את ביתם בבית משפחה פולנית, ודיבר על ההבדל בין אימא לבין אבא שהשאירו ילדה, והתחיל פתאום לדבר על התפקיד שלה כאם. זה היה מעניין, משום שהספקות שלו היו שונים מאוד מהספקות של חוקרים בנושא של חקר נשים בשואה. זאת אומרת, הוא לא ביטל את זה, אלא הקשיב, שזה משהו שככל שגם הקובץ הזה גם סיפר וגם ידעתי, לא היה פשוט. כשהספר שלי, אלה אחות הלא ידועה, יצא לאור, אני למדתי שהלגיטימיות של מחקר היסטורי בנושא נשים בשואה הוא גם לא רלוונטי לציבור הרחב. ברשת ספרים גדולה, אחת משתיים, בארץ, זאת שמוכרת עכשיו גם נעליים בשואבי אבק, קטלגו אותו בתור נשים בזוגיות. זאת אומרת, אפילו לא בהיסטוריה ולא בשואה, זאת אומרת, זה היה זה, נשים בתקופת השואה, וליד זה איך חיי הנישואים שלך יהיו יותר מספקים ואיך תתפסי בני זוג, שכמובן, זה מאוד הכעיס אותי וכולי, אבל
היה אייטם קטן על זה בעיתון, שפתאום גרם לכל מיני נשים בפייסבוק לכתוב לי שזה נורא מעצבן אותן. ופה היה משהו שקצת פתח לי את העיסוק, שהוא לא רק היה מחקרי, עיוני, חינוכי, לימודי, אלא גם ציבורי. לא הצלחתי לשנות את הקטלוג באותה רשת, אבל כן למדתי על אותה אחווה שהייתה חשובה. יעל, כבר הזכרת את הפרויקט של כתיבת הערכים בוויקיפדיה, רק בעוד פלטפורמה פמיניסטית, ככה שככה זה משאיר לי את החצי דקה האחרונה שיש לי לכמה תובנות, אבל אני אגיד שגם שם הלגיטימציה לערכים אנציקלופדיים כמו חייקה גרוסמן, פרומקה, פלוטניצקה, בתיה ברמן, לא היו מובנים מאליהם, מה שאומר שהעיסוק הזה בלגיטימציה של הנושא של נשים בשואה, אנחנו התקדמנו, אבל יש עוד לאן. אם אני שואלת את עצמי מה אפשר לקחת הביתה עכשיו, אני חושבת שזה לימד אותי בעיקר שלושה דברים. אחד, מה שאנחנו עושות פה, ואני מאוד משמח אותי לשמוע שזה גם עולה ליוטיוב, הוא חיוני, כי אנחנו לא רק מדברות מחקר. השיח הזה לא יכול להיות רק בתוך האקדמיה, צריך לנתב את מה שאנחנו עושות החוצה. הדבר השני שאני חושבת שלמדנו הוא בעיקר אותה כברת דרך. אני נותנת לסטודנטיות למגדר לקרוא את המבוא ל-Women in the Holocaust, והן שואלות למה צריך לנמק כל כך הרבה שנשים בשואה, זה חשוב, ומגדר הוא פרספקטיבה. מבחינתן זה מובן מאליו. זה עדיין לא מספיק, אני חושבת שבאקדמיה לא מלמדות את זה מספיק. ובאשר אליי, אם אני חוזרת לאותה אישה שנולדה בתשעה בנובמבר, אני אנצל את ההזדמנות ואני אספר לכם שבשנה האחרונה התחלתי לעבוד על ביוגרפיה כפולה של ציבי לובטקין ויצחק צוקרמן, של בתקופת חייהן בארץ, ואני גם מקווה להמשיך לספר לכם על זה ולשתף אתכם בממצאים ותובנות, כי אין כמו האחווה הזאת וההדהוד הזה, ובעיקר הסולידריות, זה שאנחנו לא לבד, ג'ודי, דליה, אני חושבת שזה הסאבטקסט הכי חזק מתוך הקובץ הזה, חוץ מהכבוד הגדול להשתייך אליו, וגם על זה תודה רבה. תודה רבה לך, שרון. אני חושבת שסיכמת מאוד יפה את המסע של חלק גדול מאיתנו בנושא. במעבר אחד, אנחנו עוברים לדוברת הבאה, פרופסור אסתר הרצוג, מהמכללה האקדמית בצפת. אסתר, בבקשה. אסתר, את במיוט. אמיוט. עכשיו שומעות אותי? כן. אוקיי. טוב. אז אני, למרות ש... נולדתי וגדלתי במשפחה שבה שני ההורים היו ניצולי שואה, ובני משפחה רבים נספו בשואה. אני בעצם גדלתי מאוד בריחוק מהשואה, בלי שום מודעות וקשר של ממש לשואה. והמסע שלי במחקר על נשים ושואה הוא מסע של גילויים, ההשערה וההשראה. והמסע הזה התחיל באוקספורד בשנת 2000, והוא נמשך עד היום. והחיבור שלי הוא חיבור מהפמיניזם שלי. אני פעילה פמיניסטית מאז סוף שנות ה-80, ומפה אני התחברתי למחקר על השואה. והגילוי הגדול שלי היה שהשואה יכולה ללמד, לחקר, גם מזווית פמיניסטית, גם מזווית של נשים, וזאת הייתה הפתעה מאוד גדולה בשבילי בכנס שבו השתתפתי בשנת 2000 באוקספורד. זה היה כנס בינלאומי, ענק, שהשתתפו בו אלפי אנשים, גם נותני עדויות, גם חוקרים, חוקרות, אנשי דת וכו' וכו', ואני פשוט הייתי שם לצורך כתיבת מחקר אחר, ובמקרה לגמרי ראיתי בעיתון שמתקיים כנס מאוד גדול באוקספורד, אמרתי, וואו, אני פה באוקספורד, יש כזה כנס, אז ממש אין ברירה וצריך ללכת ולשמוע. וזה היה בשבילי, מבחינתי הייתה הפתעה מאוד גדולה, וגילוי, כמו שאמרתי, גילוי מאוד גדול. ובאמת הייתה חוויה בלתי נשכחת אותם כמה ימים של הכנס. רצתי ממושב למושב, לשמוע עדויות, לשמוע הרצאות, להיות בתערוכות, קונצרטים, you name it, הכל היה שם. ומאז ימי אוקספורד אני מפיקה גילויים מאלפים ומתרבים, שמעשירים ומרחיבים את הידע והתובנות שלי על השואה, כאישה, כאם, כחוקרת וכאדם.
אז כמו שאמרתי, כבד לניצולי שואה שלא היה לעניין בשואה, ההסתכלות מהזווית הפמיניסטית עשתה את השואה לרבת משמעויות מבחינתי. כך, למשל, החשיפה למחקר הפמיניסטי על השואה העלתה בפניי הבחנה מפתיעה ביחס לדיבור על אוכל אצל נשים לעומת גברים. גברים סבלו מדיבור על אוכל, ועבור נשים, טענה מירנה גולדנברג, הדיבור על אוכל חיזק אותן, החזיר אותן לבית, ליהדות, לקהילה. הזווית הנשית במחקר על השואה הצביעה על תעצומות הנפש של הנשים בתקופות השבר של הגברים, כפי שהראו דליה עופר ולינור ויצמן. המחקר של נשים על השואה סיפק מבחינתי מידע מאלף על מנהיגות וגבורת נשים, כפי שהראו ג'ודי תיאודור באומל שוורץ ואניטה טרסי ואחרות. יצירות אומנות על השואה מזווית של אומניות נשים, כפי שתיארה בתיה ברוטין, השאירו את הידע שלי בתחום הזה. והעיסוק המתרחב שלי במחקר על השואה מזווית פמיניסטית, העלה בי תהיות רבות ומחשבות מאתגרות על ההתנסות ועל הזהות האימהית. בכנס ההוא באוקספורד גיליתי גם חוקרות פמיניסטיות של השואה שעוררו בי השראה. אלו שהיו בכנס, מירנה גולדנברג, אסתר פוקס, לינור ויצמן, דליה עופר, וכנראה גם היו אחרות שאני כבר לא זוכרת, ועוד הרבות אחרות שלמדתי עליהן בהמשך, כמו ג'ואן רינגלהיים וג'ודי באומל, ועוד הרבות אחרות, עשו לי, נתנו בי ממש התלהבות, הלהיבו אותי לשמוע, לפגוש אותן, לדבר עם חלקן. ובעקבות חוויות הכנס באוקספורד, הגיע גם הגילוי של שותפות נפלאות שהיו קרובות אליי בביתי האקדמי, ולא הכרתי אותן קודם, כמו בתיה ברוטין במכללת ברל, וגם כמו שותפות שהיו לחברות בבית תרזין, בבית לוחמי הגטאות. ושיתופי הפעולה אלו הניבו 6 כנסים בינלאומיים, כפי שבתיה תיארה והציגה, כנסים על נשים ומשפחה בשואה, ובהמשך גם ערכתי 2 אסופות מאמרים על הנושא, אחת בעברית ב-2006 ועוד אחת באנגלית ב-2008. הגילוי של השואה, השואה של אמי, אווה, היה אולי הכי משמעותי עבורי. מהגילוי הזה הרווחתי המון, ואני חייבת תודה והוקרה לאמי, שהיא היום בת 96. תודה על המסע המרתק שלי למחקר על נשים ושואה, המון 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 בזכותה. גם כתבתי על כך, ריאנתי אותה במשך חודשים, כתבתי על כך גם כמה מאמרים. אמי נתנה לי את ההשראה והדחף להתעניין בשואה שלה, ואת ההעזה לשאול שאלות, להטיל ספק ולחפש תובנות חדשות ומקוריות בכל הקשור לזווית של נשים בשואה ומעבר לה. בזכות היכולת המיוחדת של אמי לדלג מהקשר להקשר, להפוך את הקערה על פיה ביחס לכל אמיתה מוחלטת כביכול, להשוות בין מצבים שלכאורה אינם ברי השוואה, ולומר דברים שלא אומרים, למדתי בהדרגה ומתוך קושי של אחת שכבר יודעת הכל. לחשוב אחרת, להבין אחרת, לחפור עוד ועוד בחיפוש של עוד הערה, באלף, ביחס להתנסות אנושית כלשהי. למשל, בזכות אמי ועל סמך תגובותיה לשאלות ששאלתי אותה על זיכרונותיה מהשואה, הרשיתי לעצמי להטיל ספק בכך שהמצעד בעירום לפני הקצינים הנאצים היה הדבר המשפיל והקשה ביותר עבור הנשים, כפי שטענו כמה חוקרות. שאלתי אותה, הצעידה בעירום לפני הקצינים הנאצים לא השפילה אותך? והיא ענתה בלי להסס. בהשוואה למה שקרה שם, זה כלום. ההשפלה, כך היא טענה בנחישות, הייתה של הנאצים בעצמם. הפסקת המחזור באמצעות הברום ששמו באוכל, אמנם תוארה על ידי מי כמעשה סתני, אך באותה נשימה היה זה בעיניה גם מזל, כי הרי לא היה שם כלום לצורכי נשים ממחזור. את טענתה כי בקפריסין, אני מצטטת, בקפריסין היה יותר קשה מה שבאושוויץ, התקשיתי מאוד לקבל. אך כאשר קשרתי את הזיכרון הזה, לכך שאמי הייתה אז אישה צעירה ביחד איתי התינוקת, כששתינו חולות, בתנאים פיזיים קשים, יכולתי להבין את כובד משקלה של האחריות התובענית ביחס לקיומו של יצור חסר אונים. כך, בהשוואה למצב באושוויץ, כאשר הייתה אחראית רק על עצמה. מכאן נשאבתי לבחינה של מרכזיות האימהות עבור נשים בשואה ובכלל. קשר בונדינג זה של אם ילד שהפך לפטלי, במציאות של המשטר הנאצי.
השלכות כבלי החברות של נשים לאימהות היו סופניות עבורן בשואה. הבנה זו סיפקה לי את היכולת להרער על המיטה שהייתה מקובלת כמוחלטת, המיתוס של גבורת האימהות שהלכו אל המוות עם צאצאיהן. העזתי לטעון שיותר מגבורה היה בכך הפנמת עליונות זכות החיים של העובר, התינוק, הילד, על פני זו של אמו. אז לסיום אני עוד חייבת גם תודה גדולה, ענקית, לפרופסור אמנואל מרקס, שמלווה אותי מזה כארבעה עשורים בתהליכי הטלת ספק באמיתות מובנות מאליהן, ובעבודת קילוף קליפות הבצל, בנבירה לתוך תופעות חברתיות שונות, ובמיוחד במחקר השואה. אמנואל לא הרפא, ועדיין לא מרפא, הוא ממשיך לתבוע ממני, תדברי עם אמא שלך, ואני מקווה שאוכל לדבר איתה עוד כמה שנים טובות, ולהטיל ספק בדברים שהיא מספרת, ובדברים שאני כותבת. הרווחתי כל כך הרבה מההיחשפות למחקר על השואה מזווית פמיניסטית, ומהצלילה לתוכו, ואני מודה לכן מאוד, ג'ודי ודליה, שנתתן לי את ההזדמנות לספר על כך. תודה. תודה רבה. לא שם... אני? כן, כן. כי לא שמעתי אותך פשוט, סליחה. רגע, שמעו אותי? נעלמת, נעלמת, ג'ודי. נעלמת. אז משהו נתקע, אז אני אגיד זה שוב. תודה רבה, אסתר, על הדברים החשובים שאת אמרת. עכשיו שוב, במעבר חד, אנחנו עוברים לדוברת הרביעית בתוך הסבב, דוקטור נעמה שיק מיד ושם, שתספר על החוויות שלה ועל המסע שלה. נעמה, בבקשה. תודה רבה, ג'ודי. וערב טוב לכולם, ואני ממש רוצה באמת להגיד תודה רבה גדולה לג'ודי ודליה על הספר, על העריכה, על היוזמה, על הכל, ובאמת, כמו ששרון אמרה, יש בזה גם, כאילו בשבילי אני גם מסתכלת עליכם למעלה כמובן, כן? אז יש בזה, ככה, אז יש בזה המון כבוד ותודה. נשים ושואה, נשים בשואה, נושא המחקר הזה, כמו שהיו לפניי, וכמוני ואולי אחריי, נתקלתי בקשיים הנובעים ישירות מהנושא, בתוך העולם האקדמי, ולעיתים גם מחוצה לו, סוג של התנגדות, הייתי אומרת לפעמים, למהות הנושא, וכמו שאנחנו מכירים, לא רק שנשים יהודיות נרצחו כגברים, נאמר, אלא עצם המחקר הספציפי של נשים נתפס כפחות חשוב, כלא רלוונטי, לעיתים כמיותר, וגם היחס לתחום לפעמים היה כאילו כאל מקצוע נשי בחקר השואה, כן? כמשהו שהוא כאילו אקדמי פחות, רציני פחות וחשוב פחות. אני חושבת שאחת הדוגמאות המובהקות במקרה שלי זה במסגרת הרצאה, בכנס בינלאומי בישראל, כנס שעסק בעצם בנושא המחנות, העיסוק שלי היה עדיין בנשים יהודיות באושוויץ בירקנאו, מנקודות מבט שונות כמובן של ההתנסות, וההרצאה הספציפית הזאת עסקה בייחוד התנסותם באושוויץ בירקנאו, ובמסגרת זה בנושא של ניצול מיני, בעיקר בנושא של אונס נשים יהודיות המחנה, זה... יש לי עדיין את ההרצאה, זה היה ב-2006, ויש קטע שאחר כך, הקטע שעורך ויכוח נורא גדול היה, בו דיברתי, כן, על מקרים של התעללות מינית קשה, במיוחד של אסירות, במחנות בכלל, ובאושוויץ בירקנאו, ומחנות הבת שלו בפרט, והערתי גם שמקרים של אונס, בהם גרמנים אנסו, נשים יהודיות היו פחותים ביחס מחזית המזרחית, כן, במחנות, אחד, בגלל הרסן שדה, בגלל שקל היה לשמור על הרסן שדה במחנות, ובגלל שכן, האונס הזה היה זה, ניתן למצוא משהו כמו באמת 10 עדויות בערך של גם זה, ככה, של נשים שנאנסו על ידי גרמנים באושוויץ. ואני זוכרת שאמרתי את זה, וגם אמרתי שלא היו זונות יהודיות במסגרת בתי הזונות שהימלר מורה להקים, כן, ב-43. אחר כך היה דיון, ואז אני ממש זוכרת איזה אחד החוקרים, הגברים, הבכירים, פשוט פתח אמת בהתקפה מאוד קשה, ומעניין שמשהו אמר בעצם, שיקף דעה שהיא לא נכונה, וזה היסטוריון בכיר, זה מעניין, גם דעה שהיא לא נכונה, היא גם לא מדויקת היסטורית, היא מוטעת היסטורית, המתקפה אמרה בעצם, הוא ממש התייך במילה, אני זוכרת איזה, מה בעצם חשבת שתמצאי?
הרי ברור שיהיו מקרי אונס רבים של יהודיות על ידי גרמנים, בכל המחנות, בכל הגטאות, בכל מקום, זו הייתה מלחמה, והיו גברים לוחמים ונשים קורבנות אונס. וזהו, סגר את הנושא. כמובן, מה שהוא אמר, לא מדויק ולא נכון, אבל זה משהו שאחר כך, אני חושבת, כן, נראה אותי במידה רבה, ביחס הנושא של המחקר הזה, ובעצם כן, זה היה מרתק לראות שאתה בא עם מחקר, הייתי אומרת, כמעט אמפירי, והתגובה מצד היסטוריונים, כן, בכירים וגברים, היא הפוך מאמפירית, היא מה חשבת שתמצאי, כן, זה הרי ברור, ככה וככה וככה. ואני רוצה, בחלק השני של הדברים שלי, לדבר על מה שאני קניתי, המרחק הנכון, או איך לכתוב על השואה, אני חושבת שזה בעצם הכתיבה, גם כאישה וגם כדור שני, אני, ג'ודי, וג'ודי שאלה אותנו, כן, שהתחלנו לעבוד על החומר, איך, מה בעצם מביא אותנו לזה, אז, ומה הבחירה? זאת שאלה טובה, אני חושבת, הבחירה. אני בת לניצולי שואה, אני בת, בת קיבוץ שהוקם על ידי ניצולי אושוויץ. אמא שלי הייתה במנזר, אבא שלי היה באושוויץ, הוא היה נער במחנה. נורית זרחי, בתשובה לשאלה של הליטי שורון, אומר, הליטי שורון שואלת את נורית זרחי, אומרת לה, כתבת, המתים שאיננו מצליחים לשוחח איתם, בעצם מכוונים את חיינו. והתשובה של נורית זרחי, הם הופכים להיות הגורל שלנו. לפעמים אני חושבת שעל העיסוק בנושא השואה, שיש בו מקומות בעיקר לדור השני, ובאמת, אני אומרת, זה לא יעזור ככה, זה בהם מתבטל פתאום, קורס אולי, מה שאני מכנה, כן, המרחק הנכון, זו קריסה לא טובה במובן הבסיסי, אני חושבת שלומדים לעשות שזה לא יקרה, אבל זה כמו ריח, כן, ב-PTSD, אתה לא יכול שזה לא יקרה, אלא אם כן אתה תטרן, אבל אז תמיד יש חושים אחרים שזה יזכירו לך. במסה שלה, יש לי את זה בדם, כתבה אסתר פלד, זה מרתק בעיניי, בספר שנקרא הבנות של אלו משם, שערכה אותו אסתר פלד, והיא כותבת, יש לי את זה בדם, אני לא צריכה שיזכירו לי, או שיסבירו לי מה היה שם, או שיראי לי קיר עם שמות, אני לא צריכה שמות, יש לי את זה בדם. זאת המדיניות שלי בהקשר הזה, שיש לי את זה בתוך הדם, ולכן אני לא צריכה שמות. היא אומרת, יש לזה אפילו תימוכים תיאורטיים, זה ממשי, וכשזה ממשי זה לא סימבולי. כיצד אדם בוחר את מקצועו? האם אדם בוחר את מקצועו, את דרכו? עד כמה מכתיבות נסיבות חיינו את הדרך בה אנו הולכים? האם אנחנו מודעים לכך? האם מדובר בבחירה? האם יש בבחירה זו גם איזשהו ניסיון להבין, להשלים ממשהו? הכאב של הורינו, המושפלות, אחד הדברים שהכי קשה להתמודד איתו, אני חושבת, הוא לחשוב על עורך המושפלים חסרי עונים, לעשות תיקון, האם אנחנו בוחרים בהיסטוריה, בספרות, בדיסציפלינות אחרות, על מנת שלא לכתוב בגוף ראשון, עד כמה זה כואב לכתוב בגוף ראשון, שמירה על המרחק הנכון, האם ניתן לשמור על המרחק הנכון, ומה יקרה עם הקריסה שלו. יולנדה גמפל כותבת, כשאנחנו מקשיבים לניצולי שואה, על מידת הוודאות, בהקשבה האמיתית, שאנחנו בעצם מבטרים, כן, על מה שהיא מכנה, הוודאות שלנו בעולם. היא אומרת להקשיב לחוק שנרמס, לאדם שנשבר, להקשיב לתוהו ובוהו, לאכזריות ולפשעים, דבר זה דורש לוותר על מידה של ודאות. עכשיו אני אומרת, דמיינו שלא מדובר רק בוויתור על עצם ודאות הקיום, ודאות הקיום והביטחון כמו מובנים מעליהם, כן, למי שאינם ניצולי טראומה, ועל האמון באדם ובעולם, כאשר מקשיבים לניצולי טראומה. אני חושבת שעל זה גמפל מדברת. אבל תחשבו שלא מדובר על ניצולי שואה, אלא מדובר בהורים שלנו. הייתי קוראת לזה דסאון היימליש אמיתי, כן? דסאון היימליש של פרויד, הדבר, התחושה של משהו מוכר מאוד, אבל הוא גם זר. אז עוד זרות לא נוחה ומאוד מאיימת. הוא נוצר הדיסוננס הקוגניטיבי, והסובייקט, נגיד את, מעדיפה שלא להתמודד עם התופעה. אבל התופעה נמצאת לו בגוף, בגוף הזוכר והיודע, הוא יודע משהו מוכר, אבל גם זר ומאיים מאוד. יונה וולך כתבה, הרבה דברים אני זוכרת, הרבה יותר ממה שאני זוכרת. הדסאון היימליש הזה שאני מדברת עליו מחריף, הוא הופך לחרדה בלתי נסבלת. אני חושבת שזו חרדת הקריסה של המשהו הזה, שאת מחזיקה חזק מאוד הרבה שנים, שזה כבר לא יחזיק מעמד ויקרוס. המשהו הזה שאסתר פלד כתבה שאצלה הוא בדם, זה סוג הידיעה העמוק ביותר, ועם זאת גם השברירי ביותר.
מוחזק כמעט פיזיולוגית, הייתי אומרת, ולכן הוא גם קרום לא עווה בסך הכל, שמחזיקים אותו מעט גידים ושרירים קטנים ודם, וזה יכול לבקוע. החרדה היא שזה יכול לקרוס פנימה. אני עדיין לא מבינה שאני באמת, שאני בת לשושלת רבנים, מהרם שיק, הוא עשה ברבא שלי, שכמעט נכחדה, של משפחות שחרבו נעלמו, זה המרחק הנכון. הוא לא קורס אולי בזכות העיסוק המחקרי, הלימודי, עד היום למשל לא צפיתי בעדותה של אמי. אני רוצה לסיים, ורות בונדי, אנחנו כולנו ציטטנו אותה היום, אבל רק יבבה מתמשכת או שתיקה מוחלטת יכולים לבטא את האימה של עצמה. כל השאר הם עיסוקי החיים למען החיים, כתבה רות בונדי. כאשר אנחנו מדברים על ידע סתום, שנרכש מתוך סבל רב כל כך, ושאין בו תכלית במובן מסוים, מאחר שאינו ניתן להעברה, הוא הופך להיות, כדברי שרלוט דלבו, ידע חסר תועלת. ובכך הוא הופך להיות גם כאב, אני חושבת, סיזיפי, אינסופי, שכן הבדידות שלו רדיקלית, והיא נידונה לשתיקה ועין נצחיים. כותבת, שבתי מהמתים והאמנתי שבכך רכשתי את הזכות לדבר עם אחרים, אולם כאשר מצאתי עצמי פנים על פנים אולם, לא היה לי דבר לומר, מאחר שלמדתי שם שאינך יכולה לדבר עם אחרים, איך כותבים על השואה. ואני שואלת, וגם קראתי ככה למאמר, האם ניתן להתבונן בפניה של מדוזה מבלי להשתמש במראה? תודה רבה. תודה רבה לך, נעמה, על דברים מיוחדים מאוד. ועכשיו שוב, במעבר חד, אנחנו עוברים לידידתי שותפתי בספר, פרופסור דליה עופר מהאוניברסיטה העברית, שבלעדי הספר זה באמת לא היה קיים. דליה, דברי הסיכום שלך. שלום לכולם, אתם שומעים אותי? כן. אוקיי. קודם כל תודה. חשבתי שאני יודעת את כל מה שכתבתם. קראנו את זה, את ג'ודי ואני, יותר מפעם אחת. עברנו על זה, הערנו, ואני יושבת עכשיו, וזה היה נכון גם בפעם הקודמת, כשהיינו בכינוס ביחס לארצות הברית, אבל עכשיו באופן הרבה יותר עמוק, אולי כי זה בעברית, אולי כי זאת שרון ונעמה ובתיה ואסתר, שהם חלק מחיי, מהוויית חיי, במובן הכי הכי משמעותי. הדברים שלכם לימדו אותי ומעוררים בי משוב ושוב ושוב מחשבות אין ספור. ואני רוצה להודות לכם על כך, משום שהדבר שאנחנו יכולים הכי הרבה לרצות בתור חוקרים, חוקרות, בתור בני אדם, בנות אדם, ומישהי כמוני שכבר נמצאת בקידומת 8 בחייה, ללמוד, להרגיש שלא יודעים, ולחוש שגם אם אני אחיה עוד 100 שנה, אני רק ארגיש כמה מעט אני יודעת. אז אני קודם כל רוצה באמת להודות לכם על הדברים המרגשים, שזה לא שאלה של עובדות שלא ידעתי, אלא של משהו עמוק, אנושי, משמעותי, שהופך את החיים שלנו, את המחקר שלנו, את העיסוק שלנו בנשים וגם בגברים, לכל כך עמוק ומשמעותי, מעבר לכתיבת מאמר, קידום אקדמי וכו' וכו'. לא שהם לא חשובים, לכל אחד בשלב כלשהו בחיים הם מאוד חשובים. אז קודם כל, תודה עמוקה, באמת ריגשתם אותי. לא חשבתי שאני אתרגש כל כך, ואולי אתם שומעים את זה בקול שלי. אני רוצה לומר שג'ודי אמנם כל הזמן מדברת עליי ועליה, אבל מי שהגה את הרעיון הייתה ג'ודי, שאני כמובן נשבעתי אחר הרעיון הזה שלה, של לעשות משהו אוטוביוגרפי. וחוץ מזה כבר יש לנו ניסיון לעבוד ביחד בעבר, כבר ערכנו ביחד ספר, וזה תמיד היה נורא מוצלח. לעבוד עם ג'ודי זאת חוויה, בניגוד לי, כל דבר היא עושה מהר, קוראת מהר, מהירה מהר, וזה פשוט כיף. זה גם נותן לי הרגשה, וואו, למה אני לא יכולה? אבל באמת זאת חוויה. עכשיו, בעצם העניין, זה מעניין שבתוך כל הקובץ הזה,
שתיים, זה ג'ודי ואני, נמצאות בדור הביניים. וכל שאר הישראליות נמצאות בדור של הצעירות. וזה מראה משהו על המגמות ועל ההתפתחות של התחום באקדמיה הישראלית. אני לא חוויתי את הקושי שג'ודי או שאפילו שרון דיברה עליה. איכשהו, כשאני יזמתי את הסדנה הזאת על נשים בשואה, שהפכה אחר כך לספר ביחד עם לינור ויצמן, וזה גם היה רעיון של לינור ולא רעיון שלי, אני איכשהו, יש לי את המזל שאני פוגשת אנשים ואני יכולה לזרום איתם, ואנחנו הופכים להיות חברים לחיים. אז זה באמת מזל גדול. אז הסתכלו עליי בסלחנות, ביד ושם ובאוניברסיטה, כי כאילו כבר היה איזשהו בסיס, אפשר היה לומר, נו טוב, אז יש לה איזה סטייה, אבל לא צריך להיזהר, לא צריך לפחד. וכמו שכתבתי במאמר, וכמו שכתבתי בהזדמנות אחרת שעוסקת בגישה שלי להוראת השואה, אני לא באה מבית של ניצולי שואה, ובכל זאת נעמה, זה איכשהו בדם. אולי בגלל גיסי, אולי בגלל בני הדודים של אבא שלי שהגיעו כשהייתי ילדה קטנה, ובשבילי הם היו גיבורים, משום שחיברתי אותם עם סיפורי אגדות לילדים, יער, ירושלים, של שנות ה-50, הרי יהודה, לפני שיערו אותם, זה לא בדיוק המקום שאתה יכול לדמיין לך את היער האירופי, וזה אתה מדמיין סביב סיפורים כמו כיפה אדומה. אז אולי בגלל זה, אבל הספר של פלד הוא באמת מרשים, אני גם הייתי בכמה הזדמנויות שהיא דיברה ודיברתי איתה, ואנשים האחרים שכתבו שם, היא הייתה עורכת ויש לה רק מאמר אחד. אני חושבת שזה במובן מסוים בדם, כמו שאת שרון אמרת, כשהיית צריכה ללמד את משפט אייכמן לפי ההנחיות של משרד החינוך, פתאום למדת שזה הכל לא נכון. וזה הופך אצלנו משהו עמוק בפנים. זה אומר, אנחנו צריכים להתמודד ישירות עם הדברים, לא רק דרך ספר או דרך סיפור, אלא להפנים את זה אצלנו. בצורה מאוד משמעותית. ואחד הדברים המרשימים בספר הזה, זה לראות עד כמה הנשים החוקרות כולן, מהדיסציפלינות השונות, הלכו בכל מיני דרכים, אבל הפכו את התחום לכל כך משמעותי לחייהן, לא רק במובן של ההתקדמות האקדמית, שכמובן אצל חלק יותר, אצל חלק פחות, לא רק במובן שחלק עסקו בזה ישירות כמו היסטוריוניות או דרך אגב בתחומים אחרים, אלא זה הפך להיות לדבר שהוא מין, הייתי אומרת, משהו שחוצב אותך ושמעצב אותך גם כשאתה עוסק במחקרים אחרים, גם כשאתה מתעניין בתחומים אחרים, גם כשאתה חושב על בעיות פוליטיות שלך או של אחרים, יש משהו בעיסוק שאתה נכנס אליו, וזה הופך להיות חלק ממך. אני לא יכולה לתאר את עצמי היום, כחוקרת שואה, לא התחלתי עם זה, עשיתי הרבה דברים אחרים לפני זה, לא יכולה לתאר את עצמי מבלי להתמודד עם האדם הפשוט, שצריך לקום וללכת לעבודה, ושצריך להביא איזשהו אוכל הביתה, אני בעיקר, עסקתי בגטאות, במקומות שונים באירופה, ועם האישה שצריכה לחשוב על עצמה ועל הילדים שלה, והכאב והסבל והרעב, שהופכים להיות משהו כל כך, הייתי אומרת, גם הרואי וגם בנאלי. אני לא יודעת איך ליישב את זה. אבל זה מה שיש לנו. ואני באמת חושבת שהספר הזה, אני מאוד מקווה שההשפעה שלו תהיה להמשיך ולחשוב למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, כי זה אחד הדברים המעשירים ביותר. תודה רבה.
אני רק אסיים בתודה רבה שוב, ג'ודי, תודה רבה לך, תודה רבה ליעל על כל התמיכה שהמכון שלכם, ואיציק שעוסק בדברים האלה כל הזמן, השם שלך תמיד מופיע, למרות שאנחנו מכירים אישית באופן מאוד שטחי, רק מההזדמנויות שהייתי בבר אילן ועכשיו הם בזום. אז טוב, נמשיך, יש לי עוד המון תוכניות. את בכמה פורומים, זה בסדר, את לא סיימת, יש לך עוד דרך ארוכה. חברות וחברים יקרים, אני מודה לכם מאוד. אני חשבתי, מאחר וכבר עברנו את הזמן, אז אני לא אדבר, אני רק אסיים בסיפורון קצר מאוד, שנזכור משהו וניקח משהו איתנו. הפעם הראשונה שיצא לי באופן מדעי לראיין ניצולת שואה, ראיון אורך, היה לפני 35 שנה, וראיינתי ניצולת שואה שהיא הייתה מאוד יוצאת דופן, ניצולת שואה מצפון אפריקה, שעברה את המלחמה חלק בלוב, חלק באיטליה, ובסוף הגיעה לברגן-בלזן עם המשפחה שלה. השם שלה הייתה דבורה בורביה. והיא ובעלה באו, ואנחנו הקלטנו איתם תוכנית באוניברסיטה הפתוחה, והביאה איתה קערה גדולה, אני חיפשתי עכשיו בטלפון, אם היה לי צילום שלו במשרד שלי בבר אילן, והקערה הזו ליוותה אותה לאורך השואה. כשהיא יצאה עם בעלה כאזרחים, בעלי אזרחות בריטית, חיים לא ראו את בריטניה, אבל זה משהו שבעלה ירש, אז לקחו אותם למחנה גיאדו, משם העבירו אותם לאיטליה, וכל הזמן היא הייתה עם ילד, נתנו להם להיות כמשפחה ביחד, והייתה לה קערה. והיא אמרה, הקערה הזו הייתה הכל. זה היה מה שיכולנו לשים מים, יכולנו לחפץ, יכולנו לאכול, וזה הדבר היחיד שסחפתי ממחנה למחנה, ובסוף כשהגיעה לברגן-בלזן, חיו בתור משפחה, נולד להם ילד, והילד היה צריך לעבור ברית מילה, וקרית אין, והיא הביאה את הילד לברית מילה בתוך הקערה הזו. והיא מספרת, ואנחנו יושבים שם פשוט עם פה פעור, גם אישה מצפון אפריקה, גם סיפור של אישה בשואה, גם עוברת את כל הדברים האלה במחנות, ובסוף, מסיים את הרעיון, היא ובעלה קמים, הם כבר היו זוג מבוגר, זוג לפני 35 שנה, הם יוצאים מהאולפן, ואני פתאום מסתכלת, והקערה שם, ואני רצה אחריה, גם אני הייתי אז צעירה, יכולתי לרוץ, ואמרתי, גברת בורביה, גברת בורביה, שכחת את הקערה שלך. ואז היא מסתובבת לאט, ומסתכלת אליי, ואומרת, לא, ג'ודי, לא שכחתי. אני משאירה לך את הקערה. קחי אותה וספרי, תראי את זה לתלמידים שלך, תראי את זה כשתברי, וספרי את הסיפור של אישה אחת בשואה. עכשיו הקערה שלך, והסיפור שלי הוא שלך. ועכשיו, חברים וחברות יקרים, הקערה אין לי להראות לכם, אבל הסיפור הוא שלכם. שתפו. תודה רבה לכולם, ולהתראות ביום העיון הבא.